ברוכים הבאים למוביסטור, רחוב הרצל 41 בנתניה. היום אנחנו נסביר לכם ונראה לכם הלכה ולמעשה על המדבקה שנקראת גוסט ארמור, מדבקת הפלא שתשמור על הסמארטפון שלכם מכל צרה. כרגע המדבקה יצאה מהמכונה הזאת אחרי ייבוש רציני. אנחנו נראה לכם אותה. יכול להיות שתראו קצת סימני רטיבות, זה בגלל החומר שהשתמשנו בו קודם, אבל זה לא פוגע בעמידות שלה. הרטיבות הזאת מתייבשת תוך 3 שעות, ואנחנו נראה לכם למה המדבקה הזאת מסוגלת לעשות. אנחנו נתחיל מפתח פשוט עם חוד. בבקשה, אתם יכולים לראות אותו. אין עריכות, אין טקים, אין שום דבר, הכל בטק אחד חברים. אני שורט ושורט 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 כמה שרק תרצו, וכמו שאתם רואים שום דבר לא קרה לאייפון, אין שריטות, הכל תקין. אנחנו לאחר הסרטון נראה לכם, נוריד את המדבקה ואתם תראו ששום דבר לא קרה לאייפון. אני אקח מברג עכשיו. אם המפתח לא סיפק אתכם, יש לנו בשבילכם מברג, לא פחות ולא יותר. בבקשה, אני שורט, אפילו נותן דפיקות. המדבקה אחרת כבר האייפון היה מזמן אצלנו במעבדה לתיקון. שורט עוד חזק. כמו שאתם רואים, המדבקה אולי נפגמת, אבל בסוף אתם תראו שלאייפון לא קורה שום דבר. אם זה לא סיפק אתכם, בבקשה, שפכטל. כן חברים, נכון? מה שאתם רואים זה אמיתי לגמרי. אני שורט אותה, שורט את האייפון, אפילו עם החלק השפיצי של השפכטל, ובקרוב תראו ששום דבר לא קרה. אם זה לא הספיק לכם, בואו נדגים לכם נפילה. כן, כן, גם מפני נפילות המדבקה הזאת מגינה. בבקשה, פה יש לכם גבס. אני זורק אותה מגובה כזה, דבר לא קרה. עכשיו אנחנו נראה לכם אם קרה משהו לאייפון או לא קרה. זהו רגע האמת האמיתי. הנה אני מוריד את המדבקה חברים, ננקר אותה קצת, את האייפון. כרגע זה שהמסך כבוי. בבקשה עם אור כמו חדש, שום דבר לא קרה, אפילו לא שריטה אחת, כמובן שלא שבר. חבר'ה, המוצר הזה הוא חובה. המוצר הזה בא בכמה צורות. א', הגנה רק על המסך, יש הגנה על כל המכשיר שקופה, לא הצבע שאתם רואים כאן, ומי שרוצה בצבע כלשהו, יש ורוד, שחור, סגול, כחול, גם זה אפשר לעשות. חברים, זה מוצר חובה, מוצר שיחסוך לכם הרבה כסף בתיקונים. תיקון מסך עולה היום הרבה מאוד כסף. חובה, חובה, חובה. מדבקת גוסט ארמור במוביסטור, הרצל 41 נתניה. תודה רבה, ערב טוב.